אנחנו מארחים אותך בטקס חנוכת אולפן חדש בבית הספר עמל. מה דעתך בעצם על פרויקט הרדיו החינוכי? אני חושב שזה דבר חשוב מאוד. אני רואה את זה במספר מקומות בארץ, זה דבר מבורך. כל העסקות והלימוד של הנוער בתקשורת הוא נושא מאוד מאוד חשוב, וכל מי שיושב פה היום ולומד בבית הספר, מחר יכול להיות בגלי צה"ל, ויכול להיות ברשת ב', ויכול להיות ברדיו האזורי. והמיקרופון, אני מניח שאתם כבר יודעים, אם לא אז אני אומר לכם, הוא לא פחות חשוב מהרובה שמגן על מדינת ישראל. רוב המאבקים ורוב הקרבות ורוב המערכות נמצאות בתקשורת. אנחנו רואים את דוח גולדסטון, אנחנו רואים את נושא המשט, את כל הדלגיטימציה שעושים למדינת ישראל, ואנשים כמוכם שלמדו היום פה ולומדים תקשורת, ויהיו מחר במקומות נוספים ואחרים, יוכלו לעזור למדינת ישראל, להגן על מדינת ישראל מפני האויבים, ואויבים מרים לא פחות משדה הקרב. האם משרד התקשורת תומך בפרויקטים כאלה? משרד התקשורת לא תומך בפרויקטים האלה, יש להם פרויקטים אחרים של רדיו אזורי יותר, זה רדיו שנתמך על ידי רשות השידור, זאת אומרת ממשרד ראש הממשלה. אבל אני אשמח אם יכניסו את זה תחת משרד התקשורת, באיזשהו איחוד, ונמשיך לטפח אותו, אבל אני לא יכול לומר שרשות השידור לא מטפחת אותו בצורה שהיא מעוררת כבוד. כבוד השר, יש כיום הרבה תלונות נגד חברות סלולריות שהן מנצלות את הציבור. מה דעתך על אותן חברות, ואיך אתה מתכנן לפעול נגד אותן חברות? אני אשתדל לענות בקצרה, כי זה נושא מאוד עמוק, מאוד כואב ומאוד ארוך. אוקיי. מדובר באמת באיזשהו כשל שוק שנמצא היום, מסיבה אחת, כי אין תחרות. וכשאין תחרות, אז הלקוח מרגיש שבוי, מרגיש כלוא, מרגיש חסר אונים, כי אין לו תחרות, אין לו לאיפה לעבור. כי כל אחד מאיתנו שהולך לקניון ולא מקבל שירות בבית קפה א', עובר לבית קפה ב', אם לא, עובר לבית קפה ג'. אבל אם כל הבתי קפה נותנים את אותו שירות, אותם מחירים, אז אין לאן לעבור. מה שמשרד התקשורת עושה בימים האלה, זה מכניס מפעילים נוספים על מנת להגביר את התחרות, וכשיהיו ארבעה מפעילים, זה יותר טוב משלושה, ועוד מעט יהיו גם 5, זה יותר טוב מ4, וודאי יותר טוב משלושה. מה שאנחנו פועלים בימים האלה, להכניס מפעילים נוספים, על מנת לתת לאזרח ולצרכן את האפשרות לבחור איפה הוא רוצה, לאיזה חברה הוא רוצה להתחבר, איפה הוא רוצה להיות לקוח, ולדעתי הקרב או המלחמה ללקוח תהיה הרבה יותר גדולה מאשר היום. לסיכום, כבוד השר, מה אתה ממליץ לנו תלמידי המגמה בשביל שנצליח בעתיד? כמו כל דבר בחיים. ראשית צריך לרצות, אחר כך צריך להתמיד, וההצלחה היא בטוחה, אבל חשוב שתדעו שאתם לומדים את המקצוע, את אחד המקצועות החשובים שיש היום גם במישור הלאומי, לא רק במישור הפרקטי ולא במישור התעסוקתי. יהיה לכם עבודה, תהיה עבודה, שוק התקשורת הולך ומתפתח, אבל תדעו שאתם הולכים לעמוד בחזית ההגנה על מדינת ישראל בשנים הקרובות. שר התקשורת מר משה כחלון, אני מודה לך מאוד על הרעיון. תודה רבה. תודה לכם ובהצלחה. תודה. שיר הבא.